הערב בחדשות 20, פתיחת מושב החורף של הכנסת, חילופי האשמות בין הסיעות בנושא הטיפול במשבר הקורונה. הנשיא ריבלין קורא למנות מפכ"ל ולהעביר תקציב מיידי. מתי ישובו הילדים ללימודים? ממונה הקורונה רוני גמזו תומך בפתיחת גני הילדים כבר בראשון הקרוב. טענות להתנהלות קלוקלת של מובילי מחאת השמאל. פעיל מחאה אומר בשיחה עם ערוץ 20, הבטיחו לי עשרות אלפי שקלים לתפעול האירוע, ועכשיו מסרבים לשלם. אני זוכר גם את הסכום שהוא נקף בו, 10,000 שקל. לפי דברם הם חייבים לי לפחות 35,000 שקל שלא קיבלתי אגורה. בגץ דן בעתירה סביב הריסת בית המחבל שרצח את הרב שי אוחיון. מיד ראיון עם סיוון אוחיון על מנתו. וגם אלופה חדשה ב-NBA, הלוס אנג'לס לייקרס, ניצחה את מיאמי היט בסדרת הגמר. שוב שלום וערב טוב לכם. אנחנו פותחים עם משבר הקורונה. נמשך הבלבול סביב פתיחות החינוך. ראש שירותי בריאות הציבור, אהרון אלראי פרייס, אומר את הערב כי הנה שביום ראשון הגנים ייפתחו. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, אנחנו פותחים עם העדכון שלך. במשרד הבריאות עדיין לא מספקים תשובה סופית באשר לפתיחת שנת הלימודים. כן, האמת שהבלבול גדול יותר, כי משרד החינוך הוא זה שאמר שביום ראשון הגנים ייפתחו, ושרון אלרועי אמרה שהיא מאמינה שביום ראשון הגנים לא ייפתחו. לחוסר הבלבול הזה, גם גמזו אמר שהוא שואף לפתוח את גני הילדים ביום ראשון, יש לכך הסבר, בעצם גם מה ששרון אלרועי ניסתה להסביר ולומר, כן. שהתקווה אולי, או האמירה, אם ייפתחו בתי הספר גני ילדים, סליחה, ביום ראשון הקרוב, תלוי בהיקף התחלואה. זאת אומרת שברגע שנראה שאנחנו יורדים מ-2,000 חולים חדשים, נדבקים חדשים ביממה, מקדם ההדבקה ירד ל-0.8, אז בהינתן זה אנחנו נוכל לפתוח את גני הילדים, כך שהיא אומרת שאין סתירה בין מה שאני אומרת לבין מה שמשרד הבריאות אומרים, המנכ״ל של משרד הבריאות אומר, הכל תלוי במקדם ההדבקה ובמספר הנדבקים החדשים, כך שאני יודע שכולנו כל כך כועסים שבמוצאי שבת רק מתקבלות ההחלטות לגבי יום ראשון ואין מספיק החלטות מוקדמות שמתקבלות, אבל בעצם כן. הסיבה לכך היא שלא ניתן לקבוע מה יהיה בעוד שבוע, מאחר ואנחנו לא יודעים מה יהיו הנתונים אפילו מחר. כשבינתיים באמת יש כל מיני שברי החלטות או אמירות, פרויקטור הקורונה רוני גמזו אומר היום במהלך סיור שהוא מקיים בכפר קסם, שהגנים יוכלו לו שוב לפעילות כבר ביום ראשון, ושהוא מקווה שגם שאר התלמידים יחזרו למסגרות כמה שיותר מהר. כן, אלו תקוות, כולם מביאים תקוות, אני חושב שזו הטעות שכולם מביאים תקוות, אבל בסופו של דבר, הנתונים שעל פיהם במשרד הבריאות צריכים לקבל החלטות, הם צריכים להיות בהתאם לנתונים בשטח, בהתאם להתפתחות תנאי התחלואה בישראל. אנחנו כבר זוכרים מה קורה כשאמרו ביום ראשון ייפתח, אנחנו נחזיר אותך לגל, סוף הגל הראשון, כאשר ידענו שמערכת החינוך תיפתח ממש יום או יממה, או אפילו כמה שעות לפני פתיחת מערכת הלימודים בחודש מאי, אם אני לא טועה, זה היה ביוני, במאי או ביוני. כך שאני חושב שאנחנו נראה את הלחצים הפוליטיים, נראה את המסע ומתן סביב פתיחה שנת הלימודים, אבל בכל אופן במשרד הבריאות, גם כשאני מדבר עם גורמים במשרד, אומרים שהמדד היחידי שיקבע זה מדד התחלואה, ולא המדד של הלחץ הפוליטי, אשרי המאמין, או לפחות נקווה שזה באמת מה שיוביל להחלטות הנכונות. כן, כשהיום ראש הממשלה בנימין נתניהו אומר, יצאנו מוקדם מדי מהסגר הקודם, בו באמת נשמע. הנה. בניגוד לגל הראשון שבו היינו מאוחדים, לצערי הפעם לא היה לנו רוב בכנסת להמשיך מדיניות אחראית. אני אומר ביושר, ללא סרק, ללא כחל וסרק, הפופוליזם ניצח ואזרחי ישראל הפסידו. אנחנו הפקנו את הלקחים מהיציאה מהסגר הראשון, ואני מקווה שגם אחרים בבית הזה הפיקו אותם. אם ננהג כעת נכון, מצבנו ביציאה מהסגר השני יהיה טוב יותר ממדינות רבות בעולם. הסגר איננו עונש, הוא הצלת חיים, הוא שומר על הבריאות, ובלי בריאות אין כלכלה. כן, יאיר קראוס, כן. לגבי הרישה לא היה, לגבי הסייפה לא יהיה כנראה. אנחנו מכירים את המערכת הפוליטית, אני קצת מאוד דואג. גם הרי שאנחנו זוכרים, נתניהו אישים את האחרים, האחרים הם לחצו, כן. והם אלו שהובילו למשבר. בסופו של דבר, מי שקיבל את ההחלטות זה ראש הממשלה נתניהו. הוא עמד ואמר, צאו לשתות בירה,
ולגבי הסייפה שהוא אמר, שהוא קורא לבעי הבית בכנסת לבוא ולהיות אחראים, אני מאוד מקווה שזה מה שיקרה, כי אנחנו שומעים כל הזמן, גם בוועדת הקורונה, קולות אחרים שקוראים יותר לפתוח, פחות בהתחשב בנתונים של התחלואה בישראל. יאיר קראוס, תודה רבה לך. תודה. פתיחת מושב החורף של הכנסת מגיעה בשיא המשבר הקואליציוני הנוכחי. שר הביטחון ויושב ראש כחול לבן בני גנץ הלך היום מסר לראש הממשלה נתניהו ואמר כי כחול לבן לא תתפשר על סוגיית התקציב וכי החלופות השלטוניות נבחנות. אלה ביטון רוזן כתבנו, ערב טוב, אז האם הבחירות קרובות מתמיד? ערב טוב ליטל. לגבי האם הבחירות קרובות מתמיד, אנחנו נצטרך להיות עוד טיפה סבלניים. בסופו של דבר אנחנו נצטרך לראות מה יקרה בחודשיים הקרובים. כפי שבאמת הרחבנו על כך גם אתמול, נזכיר בקצרה, יש מועד בו מדינת ישראל וממשלת ישראל אמורות להעביר תקציב, שהוא 23 בדצמבר 2020. היום אנחנו יכולים לפרסם, לאחר שיחה עם אדם בכיר במשרד האוצר, תקציב ל-21 לא יעבור בשנת 2020. מבחינה טכנית אומרים לנו שם, אין לנו את האפשרות לעשות את זה. זה אומר שבתרחיש האופטימי ביותר, אנחנו מדברים על העברת תקציב לשנת 2020. כך, שוב אומרים לנו באוצר, את זה אפשר לעשות כבר מחר בבוקר. כלל משרדי הממשלה הכינו מה שצריך. מבחינתנו, ביום ראשון אפשר להעביר תקציב לשנת 2020. כלומר, הכל מתנקז ל-23 בדצמבר. הכל מתנקז ל-23 בדצמבר. בני גנץ, שר הביטחון וראש הממשלה החליפי, מסרב, נכון, לשעה זו, וגם לפי מה שמבינים, מסרב להעביר תקציב לשנת 20 בלבד, וגם החלופה לחוקק שוב פעם את חוק הערכת התקציב, נראית כלא סבירה בעליל. מה שכן, אנחנו עכשיו עם הפנים קדימה, באמת צריך לראות איך משבר הקורונה ישפיע בחודשיים הקרובים. האם בסופו של דבר גם ראש הממשלה נתניהו וגם החליפי בני גנץ ירצו בבחירות כבר בדצמבר הקרוב, או שמה יצליחו להגיע לאיזשהו עמק השווה, להעביר תקציב לשנת 20 בלבד, מה שכרגע גנץ כאמור מסרב לו, וידחו את הדדליין למרץ 21, שזהו המועד הכי מוקדם שהאוצר יוכלו להעביר את תקציב לשנה הבאה. הלל, תודה רבה לך על העדכון הזה, ומצטרף לנו עכשיו השר לשיתוף פעולה אזורי אופיר אקוניס. שלום, ערב טוב. שלום, שלום לך. פתיחת מושב החורף של הכנסת היום, האם זה יהיה המושב האחרון של הכנסת הזו? זה לא, כל עוד הדבר תלוי בנו, לא. אנחנו רוצים בקיומה של הממשלה, אנחנו רוצים בקיומה של הכנסת. הבעיה העיקרית, והיא לא, היא לא מתרחקת לצערי, ואת דיווחת לפני שתי דקות על פגישה הצהרתית, כן? חשיבות הפגישה בעצם ציוצה, אם יורשה לי, של בני גנץ עם בוגי אלון. הדבר הזה מצטרף ליטל, ואתם דיווחתם על כך גם כן, כן, בימים האחרונים, לשורה של מגעים ומפגשים בין אנשי כחול לבן המצויים בקואליציה, ליש עתיד שנמצאים באופוזיציה. זה בעצם מביא לידי ביטוי את התפיסה הבסיסית של כחול לבן אופוזיציה בתוך גם, קואליציה. שבינתיים גם בנט ומתן כאן המצביעים בעד הצעת האי אמון של יש עתיד. אני לא יודע מה, נדמה לי, אני לא בטוח שימינה כבר הצביעו. הם מציעה אופוזיציונית, הם מצביעים בעד הצעות אי אמון, כמו שרוב סיעות האופוזיציה מצביעות בעד הצעות אי אמון. בכל מקרה, זה פחות מטריד אותי. מה שמעניין הוא, שהיום כשאני ישבתי להצעות אי אמון, והקראתי ליאיר לפיד ציטוט שלו, שבו הוא אומר, לא נשב עם הזועביז, כלומר, לא נשב עם הרשימה המשותפת, ועם גורמים שהם אנטי-ציוניים כדבריו, הוא לא הכחיש את הדברים. גם לא מאיר כהן, יושב ראש סיעת יש עתיד. הדברים כן. לא הוכחשו. מי שמכחיש, אגב, זה בינתיים דווקא חברי הרשימה הערבית המשותפת. כן. שאני חושבת שאולי התשובה לשאלה האם הולכים לבחירות נמצאת בידי אדם אחד, והוא בנימין נתניהו. כלומר, מתי שהוא יחליט שנוח לו ונכון לו, כנראה נלך לבחירות. איכשהו זה תמיד הכל מתכנס לנתניהו. אבל יש כי עוד כרגע בורבים. עם העלייה של בנט בסקרים לא נכון לכם ללכת לבחירות, אבל אין ספק שיש אין ספור חיכוכים בין כחול לבן לליכוד. יפה, וזאת היא הבעיה העיקרית, לא העלייה של בנט בסקרים. אגב, אני חושב שהעלייה שהוצגה בחלק מן התחנות היא גבוהה מדי, ואיננה מסתמכת באמת על המציאות בשטח. אין ספק שיש עלייה בכוחה של ימינה, אבל זה לא העניין. הרי בסוף לא ימינה תכריע אם תהיינה בחירות או לא. מי שיכריע אם תהיינה בחירות בסוף, בעצם המדיניות שלה היא כחול לבן. המשקולת הזאת של בחירות, שבהן אני לא רואה מה יש להם להרוויח, אבל הם מנסים. קודם כל להקים, זה דבר חמור ביותר. הניסיון להקים
ממשלת 61 בתמיכת הרשימה המשותפת היא פסולה. אומרים את זה הם בעצמם, המגעים האלה מתקיימים. זה דבר שאני דוחה ואנחנו בליכוד דוחים על הסף, וגם את המשך בעצם שיבוש ההסכמים הקואליציוניים. תביטי, הרעיון הזה של הקמת הוועדה, לבחירת פרקליט המדינה, בניגוד להסכם הקואליציוני, אז מצטרפים לך כבר שני נושאים, בשבוע אחד או בעשרה ימים. כשמהצד השני, כחול לבן מאשימים אתכם בשיבוש הקיום ההסכם הקואליציוני. אני אומר לך, עלה להתייחס לענייני התקציב. קודם כל, החוק שהעברנו בסוף אוגוסט הוא מאוד ברור, מדובר על אישור תקציב 2020 בהסכמת כחול לבן, 23 בדצמבר 2020. אני אומר, מוחלטת, כן מכינים במשרד האוצר את תקציב 2021. מהי הטענה של כחול לבן? הטענה שלא מתעסקים בזה, שיש הוראה כביכול, כן, מראש הממשלה של הוא בעניין בבחירות שלא להכין. אז אני אומר לכם בצורה הכי מוסמכת, במשרד האוצר החלו לעבוד על תקציב 2021. ואני אומר לכם כאן בצורה הכי ברורה, על פי חוק יסוד הממשלה וחוק יסוד הכנסת, אפשר להעביר תקציב עד ה-31 במרץ 2021. והדבר הזה הוא מעוגן בחוק, הוא גם הגיוני על העובדה שעכשיו אנחנו כבר במחצית אוקטובר. כל מי שמכיר, וכחול לבן אינם מכירים, כי אין להם ניסיון פרלמנטרי, בדרך כלל התקציב לשנה הבאה עובר עכשיו, עכשיו, במחצית אוקטובר, שר האוצר מגיש את התקציב לשנה הבאה, אחרי שהוא מאושר בממשלה, את יודעת מתי? באוגוסט. אין מצב כזה, אוגוסט כבר מאחורינו. כן. מחצית אוקטובר כבר כאן וזה לא קורה. אבל כן, לכן הייתי מציע, כן חשוב לי ברשותך, כן, השר, כן. להספיק גם לדבר קצת על משבר הקורונה. אנחנו רואים היום מוסדות חינוך, מוסדות לימוד במגזר החרדי נפתחים למרות ההנחיות, למרות הסגר. מהצד השני, גם בעלי עסקים קטנים שמחליטים למרות בהנחיות ולפתוח בכל זאת. איך אתה רואה את השבוע? טוב, את מדברת עם אדם שהתפיסות שלו לגבי סגרים הן שליליות. כלומר, אני בעד כמה שפחות סגרים. אני הצבעתי בעד סגר חגי תשרי, כי היה הכרח ברור לקיים אותו. אגב, גם המשק הפסיד הכי פחות מהסגירה בין ערב ראש השנה לסוף חול המועד, וההצעות התקבלו וגם מומשו. הוא הערך עד 14 לחודש. המצב הזה שאת מתארת, שציבורים עושים שבת לעצמם, היא מסוכנת. אני בעד פתיחת העסקים. אני גם בעד פתיחה מאוד זהירה ואחראית של מערכת החינוך של 0 עד 6. זאת הייתה גם המדיניות שלי כשר עבודה ורווחה בסגר אפריל-מאי. אני חושב שצריך להתחיל לשחרר את הכלכלה ואת העסקים. כן, צריך לעשות את זה באחריות ובזהירות. אבל שאיש לא יעשה לעצמו שבת. כן. ואני שמעתי היום את אביגדור ליברמן, בפתח ישיבת סיעת ישראל ביתנו, אומר, כל הכבוד למי שפתח את העסקים, לא, ממש לא. זה לא הפעם הראשונה שהוא מתבטא נגד החלטות הממשלה, וקורא לאנשים לא להישמע להוראות. איטל, העובדה שמנהיגי ציבור, לא משנה אם הם באופוזיציה, גם בקואליציה, אינם, זה לא חשוב, שבעצם קוראים, אחרי שהיה דיון, שהכנסת החליטה, ברוב קולות, גם לא כל ההצעות מוצאות חן בעיניי, גם אני חושב שהצעת משרד הבריאות להחזרת בתי הספר התיכוניים לקראת סוף דצמבר ותחילת ינואר היא מרחיקת לכת. אני אגיד את הדברים בממשלה, אני אביע את דעתי כאן, אני אגייס לזה דעת קהל, אני אנסה לגייס עוד שרים, וגם את ראש הממשלה בעצמו. בסוף מתקבלות הכרעות בצורה דמוקרטית, וצריך לכבד אותן. זה הדבר העיקרי. אני בעד פתיחה, אני חושב שזה נכון, לתת לחנויות הרחוב לפעול, החל מה-18 בחודש. עכשיו, ההוראה היא שהן לא תפעלנה. יש עוד הרבה מאוד סוגיות, מסעדות, בתי מלון, צימרים, מסחר, תיירות, תעופה, צריך לדון בזה. ולצמצם את הלוח שהציע משרד הבריאות. כן, להערכתך, בתי הספר, הגנים, בתי הספר היסודיים לפחות, יחזרו ללימודים כבר ביום ראשון? אז זה ייקבע מחר או מחרתיים. אני חושב שאנחנו צריכים עדיין לקבל את המספרים המעודכנים ביותר, לראות את המגמה הולכת ויורדת, וזה טוב, זה מבורך. אגב, למה זה קורה? זה קורה משום שהיה כאן סגר קשה מאוד, מאוד כואב הלב, גם לי, אני אומר את זה, מתקשרים אליי ישירות, אני יכול להבין הכל, אבל התחלואה צריכה להיות ברמה כזאת, שתאפשר את זה בצורה אחראית ומדודה. ולסיום, ברשותך, אני חושב שאנחנו בפני שבוע עצום, הממשלה אישרה היום הסכם שלום. כן. אין כמעט תזכור. לא רק זה, גם האונייה הראשונה מאיחוד האמירויות הגיעה לנמל חיפה, ובאמת מעניין אותי לשאול אותך כשר לשיתוף... וביום חמישי בכנסת נאשר את ההסכם. כן, כשר לשיתוף פעולה אזורי, אם אתה יודע אילו מדינות נבאות בתור, כי היום בנימין נתניהו אומר שמה, זה עומד לקרות ממש אותו. בסדר, גם אם זה יקרה,
אנחנו לא נחשוף את זה כאן, וזה אמור לקרות כמובן במעורבות אמריקנית, המשך בעצם המדיניות הזאת של שלום כלכלי, של חיזוק היחסים האסטרטגיים עם מדינות האזור המתונות שמתנגדות לאיראן. מי שלא מבין את הדבר הזה, חוץ מהאינטרסים הכלכליים, יש גם אינטרסים מדיניים, יש גם אינטרסים גיאו-אסטרטגיים. אנחנו בדרך הנכונה בציר של מדינות מתונות מול הציר האסלאמי הפונדמנטליסטי האיראני. כן. אני מצפה ביום חמישי מכל סיעות הבית, מכל סיעות הבית, ליבוא למליאה, להתייצב שם ולהצביע בעד ההסכם החשוב הזה. כן. אומן, סעודיה אולי, תן לנו משהו, תזרוק עצם. אתם יכולים להכיר את המפה של האזור שלנו, יש גם מקומות אחרים דרך אגב, שהם לא פחות אסטרטגיים ביבשות אחרות. כן, באפריקה, למשל. נכון. למשל, אוקיי. השר לשיתוף פעולה אזורי, אופיר אקוניס, תודה רבה לך. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, הממשלה אישרה היום פה אחד את הסכם השלום עם איחוד האמירויות. לראשונה, מאז חתימת ההסכם, נתניהו ויורש העצר בן צוחחו בטלפון וסיכמו להיפגש. בזמן הקרוב נמצאת איתנו עכשיו על קו הטלפון, עוד היה קריש חזוני, כתבת מדינית, מקור ראשון, שלום. שלום איתן. כן, אז בקרוב ביקור רשמי של משלחת מהאיחוד לכאן, לישראל. נכון, בקרוב, כבר בשבוע הקרוב. תגיע משלחת מהאיחוד, זה תהיה בעצם משלחת גומלין למשלחת הישראלית שנסעה באוגוסט לאבו דאבי. כמו כן, מסתמן גם שתצא משלחת ישראלית-אמריקאית בשבוע הקרוב לבחריין. גם באמת נתניהו אמר היום שהוא וכמו שעצר קבעו להיפגש בקרוב. כמו שאנחנו זוכרים, בוושינגטון הם לא נפגשו בגלל שמי שהאיחוד בחרו לשלוח לשם היה את שר החוץ של האמירויות, ככל הנראה מסיבות קורונה, כי הוא רואה שעצר הוא ככה אדם יותר מבוגר וכמעט חשש להגיע. ובנוסף אנחנו רואים כל הזמן התקדמות, גם המגעים ברמות המקצועיות. היום נכנסה לנמל חיפה, אונייה ראשונה, עמוסה מאוד במחולות עם הרבה סחורה מאבו דאבי. זה כבר ממש התחלה כן. בפועל של נסחר עם איחוד האמירויות, שהיא באמת ההתקדמות המשמעותית של ההסכם הזה. נכון, כשיש עוד נקודת אור, ראש הממשלה נתניהו חוזר ואומר שיש עוד הסכמי שלום, עוד מדינות בדרך לחתום על הסכמי שלום עם ישראל. נכון, בהחלט, הוא גם מזכיר שתי ערי בירה, הוא מזכיר את, אבו דאבי שכבר נחתם את החוזה שלום, והוא מזכיר גם את ריאד, בירת סעודיה. האם יש פה איזשהו רמז מטרי מעניין על התקרבות של סעודיה, משהו שהיה נשמע בעבר ממש ככה מדע בדיוני ועכשיו יכול להיות מתקרב? אולי. עוד היה קריש חזוני, כתבת מדינית מקור ראשון, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. תודה לכם. כן, אז כמו שאמרה הודעה, בתוך כך, בתוך הסכם הנורמליזציה שנחתם בין איחוד האמירויות לישראל, נפתח למעשה קווי מטען שלא היו קיימים עד לפני מספר חודשים. הבוקר נכנסה לנמל חיפה אונייה ראשונה שהגיעה לישראל כשהיא נושאת מטען יבוא מהאמירויות. מדובר באונייה העושה קו גלובלי המחברת נמלי הודו לנמל חיפה ומשם לנמלי החוף המזרחי של הים התיכון. על פי הסיכום בין הצדדים, האונייה תביא לישראל מטענים מהאמירויות על בסיס שבועי. המטען שנפרק הבוקר בחיפה מכיל בין השאר ברזל, ציוד קבעות, ציוד ניקוי וציוד אלקטרוני. הנה דברים שאמר היום יושב ראש דירקטוריון נמל חיפה, אשל ארמוני. What we have seen here are firefighting equipment that has been produced in Dubai and it's coming here to Israel to fight the fires in Israel. What can be more exciting than that? מרגש. משרד האוצר מפרסם היום עומדן להוצאות הממשלה עד ספטמבר, ולגירעון שעומד מתחילת השנה על כ-9.1%. המשמעות למשקי הבית, אלפי שקלים שיצאו מהכיס של כולנו. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה עם הפרטים. כן, ליטל, מספרים מאוד בעייתיים האוצר מפרסם היום. מינואר עד ספטמבר אנחנו מדברים על גירעון של 102 מיליארד שקלים לעומת 31 מיליארד שקלים בשנה שעברה באותה תקופה.
9.1 אכן אחוזים מהתל"ג, על זה זה עומד כרגע. התחזית לסוף 2020, אנחנו מדברים על בין 13-14 אחוזים גירעון מהתוצר, משהו שמתקרב למספר מפלצתי של 200 מיליארד שקלים. כמו שאמרתי, שזה משמעות למשקי הבית, אם ניקח רק את הריבית שהממשלה משלמת היום על החובות שלה, שעוד יצמחו הרבה בהמשך, אנחנו מדברים על 11 אלף שקלים בשנה שכל משק בית משלם ריבית על חובות הממשלה, ששוב, הם עדיין קטנים לעומת מה שיהיו עוד מעט. אני רוצה רק להגיד בשתי מילים, רק כדי שנבין במה מדובר. קודם כל, 2018 ו-19 יעד הגרעון היה 2.9 אחוזים מהתוצר, וכמה צעקות כשזה גלש ל-3.1 או ל-3.7 אחוזים מהתוצר. אבל יש שני דברים בעייתים שלא היו היום בדוח של משרד האוצר וחשוב לדבר עליהם. אחד, זה נושא הוצאות הקורונה. לא נכלל בגרעון של האוצר כל תקציב הסיוע לקורונה, 85 מיליארד שקלים שאנחנו מכירים אותם. מה שנכלל בחישוב הגרעון זה רק 47 מיליארד שקלים שיצאו נכון להיום. מה שלא יצא לא נכלל, בהנחה שזה יצא, האוצר רוצה שזה יצא, אנחנו כן. מדברים על גרעון יותר גדול ממה שהאוצר מדווח לנו. אוקיי. הדבר השני זה הכנסות ממיסים. הכנסות ממיסים בדוח של האוצר הן דומות מאוד, ב-4% פחות משנה שעברה, כי עסקים ממשיכים לשלם מקדמות קבועות. בסוף השנה, כשעסקים יציגו את ההפסדים שלהם וידרשו את החזרי המס הגדולים, הגרעון הזה יקפוץ משמעותית. המספרים, להערכתי, הרבה יותר גרועים ממה שהאוצר מציג לנו. כן, ארז צדוק, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. תודה רבה. זאת הייתה שנה לא פשוטה לארגון הטרור חיזבאללה בלבנון, אחרי סדרת הפיצוצים המסתוריים ברחבי המדינה, ולמרות זאת נראה שתוכניות הארגון לבצע פיגועים בשטח ישראל נמשכות במרץ. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, שלום, ערב טוב. ערב טוב גם לך ליטל. כן, בהחלט מוכנות של צהל בגבול הלבנון. זה קורה כבר למעשה מ-21 ביולי. לפני מספר חודשים, כאשר לפי טענת החיזבאללה, צהל הורג שם בדרום סוריה, בדרום נמל התעופה הבינלאומי של דמשק, פעיל של החיזבאללה. והחיזבאללה מאיים כל הזמן לנקום. הם החלו את סדרת הפעולות הנקמה שלהם כבר בפעולה בהר דוב, לאחר מכן זה היה בירי של צלפים לעבר מוצב באזור מנרה, וגם בימים האחרונים, לאורך כל החודשים הללו למעשה, ישנם פעילויות וניסיונות לתגובה של החיזבאללה, אבל כבר בימים האחרונים ניתן לראות, כך אומרים גורמים, את המשך הרצון של החיזבאללה לבצע פיגוע נקם. בצהל אומרים לי גם הערב הזה שצהל לא יאפשר את הדבר הזה, המוכנות שלו היא גבוהה, מדי פעם מחליפים שם היחידות, אבל הנכונות של צהל והמכונות של צהל להגיב בכל מקרה וביד תקיפה קיימת, ולכן כל מי שחושב גם בצד השני וגם בצד הישראלי שירדה המוכנות שם, אז התשובה היא ערב הזה לא, והמוכנות של צהל היא בהחלט ברמה כזאת גבוהה כדי למנוע כל תגובה של פעולה מצד החיזבאללה. כן, קובי, עניין נוסף איתך, אמש תקרית חריגה בבסיס גבעתי. כן, אמש בהחלט תקרית חריגה, אפשר לקרוא לזה כך, ואפילו תקרית חמורה. כאשר בתוך בסיס הטירונים של חטיבת גבעתי, חיילים מהגדוד הסיור הבדואי, הגצר הבדואי, תוקפים ומתעמתים עם חיילים מחטיבת או מגדוד שקט בתוך חטיבת גבעתי. הם מתחילים בכללות, לאחר מכן זה עובר לאגרופים, זה מגיע גם לשליפת נשקים, כן, עד כדי כך הגיע האירוע החמור הזה. בסופו של דבר 21 חיילים נפצעו באירוע הזה, עוד 7 חיילים נעצרו בתקרית החמורה הזאת. בצהל רואים את זה בצורה חמורה ביותר, הרמטכ"ל אישית מעורב בבדיקה של האירועים הללו, כמובן חוץ מאשר מפקד בסיס הטירונים שם ומפקד ההכשרות בצבא, אבל בהחלט אירוע שמעולם לא ראינו עד כדי כך רמה כזאת של שליפת נשקים. האירוע הזה בהחלט ייבדק, גם הערב הזה העצורים נחקרים וגם כל מי שהיה מעורב באירוע הזה. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. מובילי מחאת השמאל ממשיכים בהפגנות בכל רחבי הארץ, ועכשיו מעדויות שהגיעו לידי ערוץ 20 עולות טענות להתנהלות קלוקלת לכאורה של כמה מהדמויות הבולטות של המחאה. מוטי קסטל, אתה עם הפרטים. נכון, ניתן, ערב טוב. סיפור באמת מדהים. גדעון שחר, אחד הפעילים הבולטים והוותיקים ממחאת השמאל,
מספר לנו לטענתו על כספים גדולים שמחולקים לפעילים המקורבים להנהגת המחאה. הוא מדבר על דירות, מלונות ורכבים שנזכרים לטובת אותם אנשים. הוא עצמו, כך הוא טוען, קיבל הבטחה מאמיר השכל על סך שלא פחות מ-10,000 ש"ח בחודש לצורך תפעול האוהל הזה. כשהוא עובר הזמן, הוא מתחיל לשאול שאלות, איפה הכסף שהובטח לי, ועל רקע חילוקי דעות שהיו בינו לבין אנשים אחרים מהנהגת המחאה, הם מנסים להתנכל אליו ולסלק אותו מהמקום. בואי נצפה בשיחה, קטעים משיחה שאני קיימתי איתו, ושם הוא אומר את הדברים הקשים הבאים. בואו נראה. לא יכול להיות שאם אתם מדברים על אין מצב של שחיתות, ופה יש שחיתות במחנה הזה של אין מצב, לא יכול להיות שאני אהיה שותף לזה. לא מסוגל להסתכל ביום-יום את השחיתות הזאת שעוברים פה כספים, מתחת לרדאר, מתחת לעיניים, מתחת לאף, לטובתם שלהם בעצמם, כשההוצאות הולכות לטובתם בלבד, על הוצאות של החזקת מלון, על השכרות דירות לפעילים המקורבים כמובן, החזקת רכבים וציוד אישי. אבל לנו, הפשוטים, לא יהיה אסור להשתמש בגנרטור, למשל, להטעין בו טלפון. זה קומם אותי. מי הבטיח לך? מי הבטיח לך כסף? גם אמיר השכל, ואני זוכר גם את הסכום שהוא נקף בו, 10,000 שקל. לפי דברם הם חייבים לי לפחות 35,000 שקל שלא קיבלתי אגורה. לא הבנתי, רגע. אמיר השכל אמר לך, אם תעבוד... אם תעבוד ותהיה מועיל למחאה שלנו פה, כן. אתה תקבל כמו כולם. זו ציטטה מדויקת של אמיר השכל. וואו. לא וואו, זו אמת. לתמוך את זה בעובדות, אני כל כך הייתי תמים. שהבנתי שאם אני מקליט או מחתים, זה רגע נבוך, אמיר השכל, איש צבא, איש מקובל. לא חשדתי, בעיניי הוא עדיין מכובד, אני לא אזלזל באיש הזה. אבל מעצם העובדה שהאיש הזה חזר בו כעבור כחודש וחצי, לאחר שהבנתי עוד ועוד ועוד דברים, והתחלתי לפתוח מה שנקרא ב-20. סליחה, אבל שאני כותב אותך, תאר לי מה קורה, אתה בא אליו ואתה אומר לו איפה הכסף שהבטחת לי? כן, כעבור חודש ומשהו, הזדקקתי לכסף, ובאתי ופניתי ואמרתי לו, אמיר, אני זקוק לכסף שהבטחת לי. הוא אמר לי, אף אחד עדיין לא קיבל, תמתין עם זה בסבלנות. אז עבר לו עוד שבוע, הרגשתי בעצם, בוא נעה, לא, אני ממלא פה איזה תפקיד של מלצה, של שרת. אז בכל זאת, אין לי בעיה, אני גאה על זה, אבל אני דורש את מה שכן מגיע לי, מה שהובטח לי. זה כדי לפוצץ את ההבטחות, הם התחילו להתנכל לי שאתה לא מתאים לאווירה, והכל כדי למסמס בעצם את ההבטחה שלהם כלפיי. עכשיו, אני לא חתום איתם על שום הסכם. באתי בתום לב, נשארתי בתום לב לאורך כל התקופה הזאת. הם חשבו אותי באמת לאיזה טיפשון או איזה נאיבי. אתה ראית כסף שאחרים קיבלו? בדיוק אני בא להגיד. אז כשבדיוק שכבר ראיתי ממש כספים בחבילות של כחול, חבילות באובי שלא מבייש שום מפעל, מועברים מיד ליד, הרגשתי נבוך, הרגשתי מנוצל, הרגשתי שיש כסף ולא נותנים לי את מה שמגיע לי. טלי בן שטרית אמר לי, תשמע, אתה בוא תפעל למעננו בסגנון, אני לא ממש מצטט אותו במדויק, תיתן מעצמך, ויראו שאתה עובד, ויראו שאתה זה, אז הם באמת ייקחו את זה לתשומת ליבם, יטפלו בך, ייתנו לך מה שמגיע לך, אין דבר כזה, אף אחד לא יגזול אותך. וואו, תשמע מוטי, אנחנו חשבנו שאנשים בתום לב מגיעים להפגנות, והנה אנחנו מגלים שלא מעט כספים יש שם מאחורי הקלעים. כן, כך הוא טוען. עוד הוא מספר לי על אפליה לדעתו על רקע זה שהוא מזרחי. הוא מתאר לי שהוא ביקש מהם פעם אחת אפילו להתקלח באחת הדירות. אגב, הדירות זה משהו שאני יודע בוודאות שקיימות. הוא אומר, לא נתנו לו אפילו להתקלח. עוד הוא מראה לי, פעילי מחאה במקום שפשוט פרצו עמוד חשמל, תוך סיכון העוברים והשבים, ופשוט גונבים ממנו חשמל לצרכיהם. בואי ונראה. מאוד מסוכן. אגב, אני התקשרתי הערב לחברת חשמל. רגע, תראה לי את זה שוב. זה אנשים פתחו באופן פרטי? כן, זה פריצה. פשוט, הנה בורג פה. הנה הבורג. מוציאים, שולפים את הבורג. כן.
אתה רואה? זה מאוד מסוכן הדבר הזה. ואיך הביאית את זה? זה מאוד מסוכן. אוקיי, תראה לי. הנה, כל החוטים גלויים. תראה, בגובה של ילד. ילד עובר עכשיו מפה, הוא לא מבין. זה עושה רעש. אוקיי, ומה? הוא לא מבין. עכשיו, למה? הוא רואה חשמל, בא ומתעסק. מיקו. עשה כיבוי אורות, ביז'ו. תשאיר ככה, תשאיר. וואלה, רגע, ולמה עשו את זה? כדי שיהיה פה חושך בלילה? להחשיך, שיהיה נעים. וואלה. מה שרואים פה בעצם זה שהם פשוט מדליקים ומחבים את האור כדי שיוכלו לישון שם באותו מעל, בנחת, בשקט, שלא יהיה להם הפרעה בלילה. כן, ממש פרצו שם לעמוד חשמל, לא יאמן. כן. ואתה פונה למנהיגי המחאה, ומה הם אומרים לך בתגובה לדברים האלו? נכון, אמיר אסקל אומר לי בתגובה, אני לא הבטחתי לאף אחד אגורה, לא לגידי ולא לשום אדם אחר. שאלתי אותו גם על עניין המלונות, הרכבים והדירות שמתוארים בכתבה, הוא סרב להתייחס בתוקף. סדי בן שטרית אומר לנו בתגובה, אני עם גידי לא משוחח כבר כמה חודשים על רקע המחלוקת שהייתה בינינו עם לנהל דו-שיח עם הביביסטים השוכנים במעל הסמוך. אני התנגדתי לכך. מעבר לכך הוא לא קיבל ממני שום הבטחה, אני אינני ממומן ומעולם לא קיבלתי שקל לכיסי. אינני שייך לתנועת אין מצב ואיני מעורה שם, אין לי עניין להגיב כלפי אנשים או ארגונים אחרים. כן, כל הכבוד מוטי על התיעוד המיוחד הזה שחשוב להביא את התמונות. תודה רבה לך מוטי קסטל, תודה. אנחנו עושים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחר כך נהיה עם ההסתה הנמשכת בספרי הלימוד הפלסטינים וניסיונות הטיוח של האיחוד האירופי. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. עכשיו לחוץ שוב ולהרסוק. יפיע לי כנוע בעתל השלטומים מחוץ לשטחי יפעת. קטל, ערב טוב. אני נמצאת כאן בכניסה לכפר הפלסטיני סלפית. מאחוריי ניתן לראות שלט אדום שבעצם אומר שאסור לישראלים להיכנס לשטחי A שמדובר בסכנת חיים. היום בבוקר הוצב שלט דומה, אך השלט הזה מוען לערבים בכניסה ליישוב יצהר שבשומרון. השלט הזה הוצב לפי מה שידוע לי עד עתה על ידי נערים ולא על דעת היישוב עצמו, בעקבות כך שהם טוענים שהצבא נתן הנחיה להכניס ערבים ליישוב בכדי לעבוד, מה שהצבא טוען שלא היה שום שינוי בהנחיות. דבר נוסף, מן הסתם חשוב מאוד לציין, ההנחיות של הצבא באזור יהודה ושומרון ברורות מאוד. ההנחיה אומרת שערבי פלסטיני יכול להיכנס ליישובים כשיש לו אישור עבודה, כשאין לו אישור עבודה הוא לא יכול להיכנס. כפי שאנחנו יודעים, לא מזמן סירבו ביצהר להכניס רופא ערבי שהגיע בכדי לטפל באנשים ולבצע בדיקות בעקבות נגיף הקורונה. הרופא הזה לא נכנס, ומכאן בעצם נוצר הבלבול הזה. התושבים ביצהר טוענים שאין להם שום קשר להצבת השלט הזה, שהוסר זמן קצר לאחר שהנערים האלה הציבו אותו בכניסה ליישוב על ידי המשטרה, שפתחה גם בחקירה. חשוב מאוד לציין שהיישוב היחידי שאיננו מכניס ערבים בכלל לתחומו הוא היישוב יצהר שדוגל בעבודה עברית בלבד. היישוב הזה בעצם כבר שנים רבות פשוט לא מאפשר כניסה של ערבים, גם אם מדובר בטיפול רפואי, גם כשהיה מדובר בעבר בעובד של חברת חשמל שהיה ערבי ישראלי, שלפי כל חוק מבחינת מדינת ישראל מותר לו להיכנס לכל יישוב ולכל מקום היות והוא נושא בתעודת זהות כחולה. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב, במידה ויהיה התפתחויות, נמשיך לדווח. יפעת, תודה רבה. אנחנו לעניין הבא. בג"ץ דן היום בעתירת משפחת המחבל שרצח לפני מספר שבועות את הרב שי אוחיון, זכרונו לברכה, בפיגוע דקירה בצומת סגולה בפתח תקווה. אלל, אנחנו שוב איתך. אתה היית היום בבית המשפט, מה היה שם? כן. אז קודם כל, לפני שנכנסנו לבית המשפט, ראינו כמובן את אלמנתו של שי אוחיון, ויחד עם עוד הרבה מאוד הורים שקולים שהגיעו לזעוק את הכאב. חלקם, לצערנו, מכירים אותו מקרוב בנוגע להריסת בית המחבל שרצח את יקיריהם. ואז באמת החל הדיון. השופט סולברג שניהל אותו ביחד עם השופטת וילנר שהם איתה בשיח, הם באופן מובהק, גם בעבר וגם בדיון זה,
מצדדים בהריסת בית מחבל, ומני מזוז שכבר פסל את הריסת ביתו של עמית בן יגאל, את המחבל שרצח את עמית בן יגאל, זכרו לברכה, היה שם יחסית לעומתי לעניין הריסת הבית, והעלה כל הזמן שאלות מקשות לגבי הפרקליטות הצבאית. למשל, הוא אמר, יש מקרים מצערים שנגמרים ברצח, ויש מקרים שהם רק יידוי אבן, התעלם העובדה שהאבנים גם הן הורגות בפיגועים. כן. לאחר, בסופו של דבר, שופט סולברג שניהל את הדיון אמר, אנחנו מתכוונים לסיים את ההחלטה ולהביא את פסק הדין כמה שיותר מהר, אך ככל הנראה, לפי מה שאנחנו מבינים, יחכו בערך כשבועיים עד לחוות דעתו של פסיכיאטר מחוזי, שאמור לתהות על קנקנו של המחבל המתועב, וואו. האם הוא בכלל היה קשיר לעמוד לדין, והאם הוא בכלל היה שפוי בעת המעשה. אני רק רוצה לסיים במשפט אחד שאמר הפרקליט הצבאי, כל בן אדם שהולך ורוצח יהודי רק כי הוא יהודי, ובטח שבוחר את המטרה שלו לאורך שעה וחצי ברחובות פתח תקווה, הוא לא שפוי, יישר כוח. כן, אין ספק ששוב הדבר הזה נגרר. הלל, תודה רבה על העדכון, ואנחנו אומרים עכשיו שלום וערב טוב לאלמנתו של הרב סיוון אוחיון, שלום. שלום, ערב טוב. איך הרגשת היום בבית המשפט? זה היה לא פשוט, חוויה מאוד מטלטלת. ואנחנו באנו במטרה אחת, בעצם לפעול הלאה לתושבי עם ישראל, להמשך, שלא יקרה עוד מצב כזה. כן, כשראינו שגם הריסת בית המחבל שרצח את עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, מתעכבת, ואיך למעשה הדבר הזה פוגע בהרתעה. נכון, נכון, חד משמעית, חד משמעית. כשמה היה לך באמת חשוב לומר היום? היה חשוב לי לומר שבעצם הכוח והאמצעים והיכולת עומדים לרשות מדינת ישראל, והם המחויבים הבלעדיים לדאוג לשלום ולביטחון ולשקט פה במדינה, ושזו החובה שלהם לפעול בכל האמצעים שעומדים לרשותם ולייצר הרתעה ברורה וחד משמעית שלא תשתמע לשום פנים, כדי שהמחבל הבא לא יקום וייצא, לפני שהוא ייצא מהבית שלו ויחשוב פעמיים מה המחיר שהוא משלם על זה. כן. איך את מתמודדת בתקופה הזו עם הילדים? סיימתם עכשיו את החגים? זו תקופה לא פשוטה. בכלל תקופה לא פשוטה מבחינת הקורונה. יש כאן חוסר יציבות גם במדינה, שמתבססת לחוסר יציבות שנוצרה בחיים שלנו. אנחנו בעיקר משתדלים למצוא את הכוחות כזה, ולהמשיך הלאה, כי זה מה שחשוב. את נמצאת בקשר עם אביו של עמית בן יגאל, זכרונו לברכה? לא, אנחנו מחוברים לפורום של ההורים ולמשפחות השכולות, אבל אני לא נמצאת באיזשהו קשר אישי איתם. כן. אבל כן, חשוב, כן היה לך חשוב להגיד היום שכמו שלא הרסו את בית המחבל של עמית בן יגאל והכשירו למעשה את הרצח הבא, כך הדבר הזה עלול לקרות גם להבא אם מדינת ישראל לא תהרוס עכשיו את הבית של המחבל. נכון מאוד, נכון מאוד. לכן זה חשוב שזה יעשה כבר עכשיו, לפני שיהיה קורבן נוסף. איך הגבת באמת היום כששמעת שהדיון הזה עשוי להימשך עוד כשבועיים? אנחנו כבר הבנו שהמלחמה הזו לא תהיה פשוטה ושייקח זמן. אנחנו משתדלים להאמין ולבטוח בקדוש ברוך הוא שבאמת הוא השופט צדק היחידי. וכשפעם אחר פעם מוגשות עתירות על ידי כל מיני ארגוני שמאל, למשל במקרה הזה שטוענות שהמחבל אולי היה לא שפוי, שאולי הוא צריך לעבור איזושהי בדיקה פסיכיאטרית? אני לא יכולה לומר שזה פשוט לשמוע את זה, זה מאוד מטלטל. כן. אבל זה גם היה ברור מאליו שזה יקרה. אנחנו ציפינו לזה.
יש לנו גם הכנה מעורכי דין שמלווים אותנו. הם ינסו לעשות הכל כדי להוציא אותו כמה שיותר, שישלם מחיר כמה שיותר נמוך. סיוון אוחיון, אלמנתו של הרב שי אוחיון, תודה רבה לך על השיחה הזו, ואני כולי צער שאת והמשפחה צריכים לעבור את זה, וגם כולנו כאן במדינה את ההתנהלות הבאמת שערורייתית הזו של בית המשפט העליון. תודה רבה לך. תודה. תודה לכם, תודה, ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. קהילת ריזיסטנס, ככה הם קראו לזה. שהיא אגב כבר שנים בספרי הלימוד הפלסטינים הפכה להיות גיבורת תרבות. נכון, וממש נמצא בתוך הספרים הפלסטינים, ואנחנו מנסים להפעיל לחץ כדי להוציא את הדברים האלה ולהכניס חזרה חינוך לשלום וסובלנות, וצריך להבין שהספרים הפלסטינים... אבל מה שמעניין זה שאתם בעצם עליתם על זה שאותו ארגון גרמני בשיתוף עם האיחוד האירופי מנסה להוציא את הפלסטינים בסדר, למרות שאנחנו יודעים שהם לא. נכון, ומה שאנחנו מנסים בעצם לעשות זה בעצם להביא לתודעה של מקבלי ההחלטות, גם בבונדסטאג הגרמני, בפרלמנט הגרמני וגם בפרלמנט האירופי, בבעייתיות של הממצאים הצפויים של הדוח הסופי הזה כבר בדצמבר, ומה שעשינו יחד עם המכון הטרנס-אטלנטי של הוועד היהודי האמריקאי בבריסל, זה בעצם נשלח בשבוע שעבר מכתב פתוח של מעל 21 חברי פרלמנט אירופי אל ג'וזף בורל, שר החוץ בעצם של האיחוד האירופי, שקוראים לו לעשות שתי דברים. אחד, להפסיק את שיתוף הפעולה עם המכון הגרמני הזה, שבעצם ניסה לטייח את הממצאים האמיתיים של ספרי הלימוד, ושתיים, לחתוך באופן מיידי את המימון לחינוך הפלסטיני, ואנחנו מדברים על מיליונים של יורו שהולכים לתשלום של משכורות של מורים ואנשי חינוך שכותבים את הספרי לימוד האלה ומלמדים אותם ל-1.3 מיליון. אני חייבת להגיד שאני סקפטית שזה אכן יקרה, כלומר, אני סקפטית שהאיחוד האירופי וגרמניה תפסיק לממן חינוך פלסטיני או בתי ספר פלסטיני. אנחנו, אולי אני לא רוצה להקדים תרופה למכה, אבל אנחנו כרגע ב... מהלך מאוד מאוד שקט מאחורי הקלעים, יחד עם ועדת התקציב של האיחוד האירופי, בעיקר סביב הניסיון טיוח הזה שיש לנו את כל הממצאים בו, כדי להראות בעצם שההסתה נמשכת למרות החלטות של האיחוד האירופי שנחשפו באולפן הזה אך לא מזמן, קורות ככה, ושום דבר לא בעצם בוצע, והרשות הפלסטינית לא עושה שום צעד. מה התגובה, דרך אגב, שאתם קיבלתם מהאיחוד האירופי, כשאתם מגיעים אליהם עם הממצאים הללו ואומרים, חברים, אתם לא בסדר? שאלה מצוינת. אז קודם כל, התגובה הראשונית הייתה שלא הייתה שום טעות. הם לא האמינו שבכלל הייתה לנו גישה לדוח הזה שלא היה אמור להיות פתוח לציבור, ובטעות היה פתוח לכל עין באינטרנט. ואז מה שקרה זה שבסוף שבוע הנוכחי, שתי העיתונים הגדולים ביותר בגרמניה, דיוולט וטאגר שפיגל, נתנו כתבות סופש מאוד מאוד גדולות על הנושא הזה של אקרט, ובעצם הוכיחו שהדוברת של האיחוד האירופי שנתנה את התגובה הזאת ששום דבר לא קרה, הצליחו להוציא הודעה רשמית ממכון אקרט הגרמני שהם טעו בספרי לימוד שהם עשו. וואו, אז כרגע לפחות, לפחות זה הגיע לתקשורת שם. זה הגיע לתקשורת, אבל מעבר לזה, התקשורת שם הצליחה להוציא הודעה רשמית און רקורד של המכון מחקר הגרמני הזה שהם אכן טעו, מה שהוציא את האיחוד האירופי בשקר מוחלט, ועל זה אנחנו בהחלט הולכים למנף את ההודעה הזאת שבעצם טעות בוצעה, כדי לבטל את הדוח הזה מלכתחילה, כי יכול להיות שבדצמבר יצא פה דוח שאין שום בעיה עם הספרים הפלסטינים, וכבר שסופר פה באולפן, יש הרבה מאוד בעתיות בספרים הפלסטינים. כן, וכל כך מעניין, הם פשוט לא מתיישים, פעם אחר פעם, עם התכנים הללו ועם ההסתה הזו. לצערי ממש לא, וזה הופך להיות יותר ויותר גרוע. כן. אריק אגסי, סמנכ"ל מכון אימפקט SE, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה, ליטן. עכשיו אנחנו לקצת ספורט עולמי. הלוס אנג'לס לייקרס היא אלופת ה-NBA. זו האליפות ה-17 בתולדות הלייקרס, ובכך היא משתווה לבוסטון סלטיקס כשיאנית כל הזמנים. נאמר עכשיו שלום וערב טוב לאירן סורוקה, פרשן ערוץ הספורט, שלום. ערב טוב איתן, מה שאת אומרת? אני בסדר גמור, אז למעשה אפשר לומר עבר עשור מאז שהלייקרס זכו באליפות ה-NBA, נכון? עבר עשור פלוס 4 חודשים, כי העונה הזאת לא התחילה כמו שהיא הייתה אמורה להתחיל, היא לא הסתיימה בתאריך המקורי שהיא הייתה אמורה להסתיים, קרו כמה דברים בעולם. וכן, עשור, שוב, עבור הרבה קבוצות ספורט בעולם, עשור בלי תואר זה לא משהו יוצא דופן. עשור עבור לייקרס, קבוצה שהייתה בחצי מהגמרים בתולדות ה-NBA, בעצם עשור בלי להיות אפילו בגמר, 6 שנים בלי להיות אפילו בפלי אוף, זה אלבון. זה פשוט אלבון, הייתה תקופה מאוד חשוכה,
מבחינת הלייקרס, טוב שהיא הסתיימה. כן, אז לאלו שלא היו ערים אתמול בלילה, מה תוכל לספר לנו על המשחק ההיסטורי הזה? הסדרה הזאת הייתה די מוזרה, היא התחילה במשחק שבו הלייקרס הביסו את מיאמי, אחר כך היה עוד משחק קצת יותר צמוד, שלושה משחקים מאוד מאוד צמודים ומותחים, והמשחק האחרון, עוד פעם הלייקרס הביסו את מיאמי, כולל מחצית ראשונה יוצאת מהכלל, שבה כבר הובילו 30 הפרש, בעצם סיימו את העניין שם. לברון ג'יימס, הוא נבחר לשחקן המצטיין בעצם של סדרת הגמר. כן, ה-MVP, מה שנקרא. נכון, ה-MVP של סדרת הגמר. הוא זוכה בתואר הזה בפעם הרביעית בקריירה, הוא זוכה באליפות רביעית בקריירה בשלוש קבוצות שונות. השחקן הראשון אי פעם, שלוקח את תואר ה-MVP של סדרת הגמר בשלוש קבוצות שונות, וזה רק אחד מאלפי, עשרות, מיליוני הישגים מרשימים שהוא רשם, כן. על המגרש ומחוץ ללו. כשהלייקרס באמת הקדישו את הניצחון הזה לקובי בריינט, כוכב העבר של הקבוצה שנהרג בתאונת מסוק השנה. נכון, הוא נהרג יחד עם ביתו ב-26 בינואר, וגם ככה היו הרבה ציפיות מהלייקרס באותה תקופה, אבל אחר כך זה הפך פשוט לסוג של עוד נטל על הכתפיים, עוד משהו על הגב שחייבים להצליח ולשמר את המורשת הזאת. והלייקרס בעצם אחרי הטרגדיה של משפחת בריינט ושל תשעת ההרוגים שם במטוס, הם החליטו שהם הולכים לזכות באליפות גם בשביל קובי. וזה לא רק היה בשביל קובי, זו הייתה עונה שהתחילה עם חרם מצד הסינים, סכסוך עם סין, אחר כך קובי בריינט, אחר כך הקורונה, והבלק לייבס מאטר, וההתגייסות בעצם של הליגה כולה, ובראשה של לברון ג'יימס והלייקרס, למאבק למען זכויות השחורים בארצות הברית. כן. כך שהיו המון המון דברים שהתקבצו ביחד, בסוף הלייקרס הקדישו את זה לקובי, אבל זה היה מסע ארוך יותר מכל עונה אחרת, ויוצא דופן מכל בחינה שהיא. כשאני באמת חייבת לשאול אותך, אירן, איך נראים משחקי כדורסל, איך נראו משחקי ה-NBA עכשיו בעידן הזה של הקורונה? אדם סילבר לקח בעצם, טבע מושג חדש, הקומישנר של ה-NBA, המנהל של ה-NBA, טבע את מושג הבועה. מה זה אומר בועה בעצם? זה אומר שכל השחקנים מכונסים במקום אחד, במקרה הזה זה היה קומפלקס ששייך לדיסני באזור אורלנדו, אין יוצא ואין בא, כל מי שבא, למשל משפחות של השחקנים שמצטרפות בשלב יותר מאוחר, עוברות בידוד של שבוע, ה-NBA רכשה כמות עצומה של בדיקות נגד קורונה, כולל בדיקות מהירות, השקיעה במיזמים של בדיקות מהירות, תרמה בדיקות קורונה נוספות גם לקהילות מקומיות, בערים שבהן הגיעו הקבוצות וגם במקומות אחרים, ובעצם עשו בדיקות לכל שחקן כל יום, ושמרו על מאזן מדהים, נכנסו לדבר הזה מאות שחקנים, יותר מ-1,600 אנשים, יותר מ-2,000 אנשים באו והלכו, אפס בדיקות קורונה חיוביות במשך יותר משלושה חודשים, וכשאנחנו רואים מה קורה בארצות הברית מחוץ לבועה באורלנדו, ההישג הזה של אדם סילבר ושל ה-NBA נראה הרבה יותר מרשים. על המגרש מצאו כל מיני פתרונות טכנולוגיים, היו, לא היו אוהדים במגרש בעצם, היו משפחות של השחקנים, היו עיתונאים, אבל הם עשו קירות אלקטרונים, כמו סוג של ישיבות בטימס, שעליהם 300 אוהדים בכל משחק צפו, אוהדים שעלו בהגרלה, לפעמים זה היה כל מיני יוזמות או שיתופי פעולה כאלה ואחרים, אבל הם ניסו לתת את התחושה של משחק אמיתי, זה לא היה משחק אמיתי, אבל הם כן עשו את הכל, ומכיוון שבתקופה כזו, מה שחשוב זה בריאות השחקנים, הם באמת עשו את הכי, הכי הרבה שאפשר לדמיין, ועכשיו גם בליגות אחרות בעולם מנסים להעתיק את המודל הזה אליהם. כן, ובאמת תקופה כל כך חשובה לתת קצת אינטרטיימנט לאנשים שיושבים שם בבית. שיהיה בהצלחה ללייקר, זה רן סורוקה, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה ליטל. לקראת סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה מעונן חלקית עד בהיר עם ירידה קלה בטמפרטורות, והן יהיו ממוצעות לתקופה. לקראת סוף השבוע תחול ירידה במידות החום, בינתיים הגשם ממען להגיע, והוא ככל הנראה יקפוץ לביקור בשבוע הבא. זהו, עד כאן המשדר המרכזי, מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, וב-10, האולפן הפתוח עם בועז גולן, המשך צפייה נעימה, התראות.